יש לאישה לשים לב לגודל החטא בחוסר הצניעות, ושזה גורם חס ושלום חרון אף הגדול ביותר גם על עצמה ועל סביבתה וגם על כל הכלל, ובכלל חטא זה נלכדים גם שער העולם בעונש, ואין המשחית מבחין בין טובים לרעים. וכמו בדור המבול שאבון זה הביא אז לחורבן העולם, כמו שנראה בפסוקים וכמו שהעידו לנו על זה חז"ל הקדושים, הנה אתה בשנים האחרונות את צרה היא ליעקב, מחוץ תשקל חרב ומחדרים אימה וסכנת מלחמות ופצצות חופפת עלינו כל רגע, ומי יודע עד איפה זה יגיע חס שלום. וכן כל בוכים של שקולים ושקולות, חולים וחולות, זקנים עם נערים, בחור ובתולה, צעירים וצעירות, יונק ואיש סבה, מי במגפה ומי באסונות ותאונות דרכים, חללי חרב, מחלות ופטירות פתאומיות, חוץ מכל יסורי וחולי הנפש המצויים היום בריבוי עצום מעל כל ההגבלות, השם ירחם רחמנא ליצלן, וחוסר הפרנסה וצער גידול בנים שיורדים מהחינוך שמעניקים להם, ולא ידוע מאז ומקדם מצב כזה ובריבוי גדול כזה כמו היום. ונתקיים מה שכתוב בתוכחה בתורה הקדושה, והיו חייך תלויים לך מנגד. ומבואר בנביא בישעיה שאבון זה שבנות ישראל לובשות בפריצות מסכן את הכלל וגורם לעונשים חמורים ביותר של ריבוי אלמנות וגזירת השמדה וחיליון חס ושלום. וזה אחד מהדברים שגרם החורבן, דברים נוראים. ומבואר שם שאחרי שהתבערו כל החוטאים בכך, אז תצמח הגאולה שלמה. והמעיין שם יראה שבפסוקים מפורט כמה וכמה בגדי פריצות שנכשלים בהם גם היום חלק גדול. ומהפסוקים שם יש לראות ולהבין כמה חוסר צניעות יש. כתוב בספרים הקדושים בעניין זה, ואף על פי שבאמת כל דבריהם כלולים בדברי הנביא ישעיה, נביא מקצת לשונם הקדוש, כי הם מעוררים את הלב. החתם סופר כתב שהגלות הזה גרוע מכל הגלויות בצרות גדולות, מכיוון שישנה הפריצות אצל הנשים שלא היה כן בשאר הגלויות, והוא גרוע מכל העבירות שבתורה. ומכל שכן בזמננו, שהפריצות גרוע פי אלף מזמנו, ונתפסו בזה גם חלק גדול מהקשרות. הוא מובא בשם הרב הקדוש רבי מנחם מנדל מרמינוב, שאמר שמקובל שכל הגזרות והתגברות הגלות וצרות שונות וחולאים ופגעים רבים באים מפריצות הלבוש. וכל מוד החדשה מביא מחלה חדשה בעולם רחמנא ליצלן. עד כאן דבריו. בואו ונחשוב מאז המודה כמה מחלות לא עלינו נתחדשו לאחרונה, השם ירחם. עוד אמר שהלובשים מלבושים פרוצים או אפילו רק תפורים לפי חוקותיהם של הגויים, שולט עליהם עין הרע, ובאים על ידי זה לכל הרעות שבעולם בגשמיות וברוחניות, היינו שגורם שליטת היצר הרע על האדם. והלבוש היהודי כפי המסורת
היא שמירה מכל זה וגם מיצר הרע. גם החפץ חיים כותב במכתבו הגלוי, כן הנזכר, וזה לשונו הקדוש. כלל הדבר המודה, אפילו כשמכסה כל הגוף, הגרועה הזו מביא לאדם לידי ומבטלים בידיים מאמרו של הקדוש ברוך הוא, והיה מחנך הקדוש ולא ייראה בך ערווה דבר. ומתגבר כוח הטומאה מאוד על ידי זה, וממילא נפסקה השפעת הברכה מכל אחד ואחד בעסקיו, ונסבו על ידי זה כל הצרות והרעות. על כן החוב המוטל על כל איש לכבות האש הנורא הזה, ולתקן בביתו שיהיה הכל עשוי כדין, ולא יתנהגו בפריצות. עד כאן לשונה הקדוש. עוד כתב החפץ חיים במכתב אחר, מתעוננים כל אחד ואחד על רוע מצבו. עיקר סיבת הדבר היא חוסר הצניעות. השטן מתחכם ליטול מישראל כוח קדושתם, כלומר הצניעות שזו קדושתם של בתי בני ישראל. מה שהיה צריך היצר הרע, כלומר לפני זמננו לעמול כל שנים, התחכם היום ועושה בזמן קצר. כלומר שפעם היה צריך היצר הרע לעמול שנים הרבה בכדי להרוס את הכל, כי לא היה באפשרותו לבטל מהאדם בפעם אחת אפילו מצווה אחת, אלא היה מוריד מעט מעט מכל מצווה, בבחינת מה שאמרו חז"ל היום, אומר לו עשה כך ומחר אומר לו עשה כך עד שלבסוף מחטיאו. ועל ידי זה כבר יש בידו השליטה על כל האדם, ואת הכל יכול להרוס בקל ובזמן קצר. על כן מחויב כל איש לתקן בביתו. עד כאן לשונו. אבל היום שהגיע העולם למצב כזה שהצניעות היא ירודה כל כך, עד שכמעט נשכח לגמרי מכל וכל מושג הצניעות שמרחם, ממילא יכול היצר הרע בקל להשפיע, להרוס לגמרי את שמירת שער כל המצוות. וזה מובן לפי מה שנאמר, שכל כניסת היצר הרע לליבות בני אדם היה על ידי זלזול בצניעות. ותמיד שעל ידי אי שמירת הצניעות מקבל היצר הרע כוח ואפשרות להיכנס לליבו של האדם ולשלוט על הכל חס ושלום. ועל כן אצל כל מי ששומרת על הצניעות שלא לזלזל ולהקל אפילו כחוט השערה, יש לה בזה הגנה וחומה חזקה נגד היצר הרע. אבל אלו שנתפסים אפילו במקצת בפריצות הדור או בזלזול בחוסר הצניעות, הרי זה כבר גורם סדק קטן שדרכו יכול כבר היצר הרע לפרוץ בפנים. ועוד שם נזכר במכתב שהחוב מוטל על כל איש ואיש לכבות את האש הנורא ולתקן בביתו, וביותר החוב על הרבנים שבכל עיר ועיר לדרוש ברבים מגודל העניין הזה בנוגע לקיומנו ולהצלחתנו בגוף ובנפש, בזה ובבה. בספר קו הישר כתב שאנשים שאינן הולכות בצניעות הם המעכבות את הגאולה. ויש לבנות ישראל לשים ליבן לכל זה, ומחפשות עצה נגד ייסורין ועוגמת נפש שיש להן או מצאצאיהן, שילכו בדרך הטוב ושירבו רק נחת מהם, עצה נגד עין הרע וכל פגעים רעים, ונגד יצר הרע, עצה לשפע בפרנסה, עצה לרפואה ממחלה חס ושלום, עצה להכריע הקף לזכות ולהבטיח לעצמן עולם הבא, הרי להן העניין של הצניעות שהיא עצת חז"ל, וגדולי הדורות החזקים יותר מכל שאר הסגולות. החפץ חיים חיבר ספר מיוחד על ענייני צניעות בשם גדר עולם,
ובפרק ו' שם כתב שכל אחד צריך למחות על זה, ומי שאינו מוחה נתפס באבונם רחמנא ליצלן. ובעניין זה יש להוסיף מה שנאמר בגמרא במסכת ברכות, שדורות הראשונים היו נענים בתפילתן, והיה מתרחש להו ניסה, היה נעשה להם נס, מפני שהיו מוחין נגד בגדי פריצות במסירת נפש. אבל אנו, שאין אנו עושים כן, לכן לא מתרחש לנו נס, ולא משגיחין בשמיים על תפילותינו, ואין אנו נענין אף על פי שאנו מצערין נפשן וכם מצווחין, צועקים בתפילתנו, אפילו שאנו עושים תעניות. והם מתפללים וצופחין, בכל זאת אנחנו לא נענין משום שאנחנו לא מוסרים את נפשנו על עניין הצניעות. אחד מגדולי הדור, העבר דרש ברבים, שכל תורתו של אדם שאשתו אינה זהירה בצניעות והולכת הכל לסתרה חס ושלום. הרב הקדוש בעל האמרי אמת מגור כתב שהפרצה בצניעות גורם להרוס חס ושלום את כל היהדות. וכדי לבאר ביותר למה כל היהדות תלויה בעניין הצניעות, שכשמדברים על צניעות כלול בזה לא רק עניין לבוש הצנוע, אלא גם מידת הצניעות בכלליות, דהיינו, בכל התנהגות האדם, גם בפנימיות הנפש, ובזה כלול גם מידת הבושה. ומידה זו היא אחד מהדברים שהם יסוד כל התורה, ועבודת השם ויראתו יתברך גם אצל האיש. וגם מצוות הצניעות בכיסוי הלבוש נוהג אצל האיש, אלא שניתנה ביותר חומרה לנשים. ויסוד זה יש לראות גם מדברי חז"ל מהמעשה עם מתנה הגדול רבי עקיבא, שהיה מקודם עם הארץ, ובכל זאת נתערסה לו ביתו של בן כלבה סבוע, שמכיוון שראתה בו מידת הצניעות שהיה צנוע ביותר, הבינה וידעה שהוא מסוגל לגדול מאוד בתורה. ובצדקות, והייתה בטוחה בו שאם ילמד בוודאי יהיה אדם גדול, ולכן נתערסה לו בתנאי שילך ללמוד תורה. וכן היה באמת, לבסוף שנעשה לתנא הגדול רבי עקיבא, שהיה ענק העולם בתורתו וצדקתו, וכל קיום התורה לדורות היה על ידו, ובזכותו הגדול הוא מצינו בחז"ל, שמשה רבנו ביקש מהשם יתברך שתינתן התורה על ידו. הרי לנו שמידת הצניעות היא היסוד והמפתח להשגת כל התורה כולה, ולצדקות היותר גדולה. וכן מבואר בפסוק במשלי, ואת צנועים חוכמה, דהיינו שהשגת חוכמת התורה וגם השגת עירת שמיים, שגם היא נקראת חוכמה, ככתוב ראשית חוכמה עירת השם ניתנה לצנועים. ואפילו הצניעות החיצונית בלבוש חשוב גם לאיש לגבי לימוד התורה והחוכמה. ונמצא לפי זה שהצניעות היא הסגולה גם לאיש שיזכה הוא עצמו לגדול בתורה ויראת שמיים על ידי כך, וגם לאישה שבזכות שמירת הצניעות תזכה לבנים גדולים בתורה וצדקות, כמו שאמרו חז"ל. יש כדמות הוכחה מדברי חז"ל שלא רק שהיא המפתח לתורה, אלא גם אחרי שזכה אדם לתורה ונעשה תלמיד חכם, הרי החומרה והוספת הידור בצניעות היא הסגולה שתהיה התורה הקדושה שמורה אצלו, ושיגדל יותר בתורה. ולכן מצאנו בכמה מקומות בחז"ל, שבגד של תלמיד חכם צריך להיות ביותר צניעות, ביותר ארוך, שיחסה יותר את גופו. וזה לשון הרמב״ם, צניעות גדולה נוהגים תלמידי חכמים בעצמם. ובהמשך דבריו הקדושים, שמפרט גם הצניעות היתרה בכל התנהגות התלמיד חכם, וגם הצניעות בלבושו, ועוד מצאנו בחז"ל, שבשעה שלמדו תורה אצל רבם, היו מתעטפים בעוד עטיפה נוספת. ולכן יש להבין שכל זה הוא מפני שבזה תלוי הצלחתו ועלייתו בתורה, ובצדקות, ושישאר שמור אצלו תורתו שלמד, ושלומד בסייעתא דשמיא. ולכן יש להבין
שחוסר הצניעות הוא מפתח והשורש להרוס כל התורה חס ושלום. ולכן יוצא שהצניעות ממשיכה ג' עניינים. 1. השראת השכינה ושמירה מכל נזק וצרה ומחלה שלא תבוא. ב. השגת התורה הקדושה. ג. המשכת הגאולה שלמה ובניין בית המקדש במהרה בימינו. ויש לדעת שסגולת כל הדברים האלו הוא לא רק לגבי כל הכלל, אלא גם לגבי כל בית פרטי בישראל שמקפידים ומאדרים בעניין הצניעות. הרי זה ממשיך עליהם שלושה עניינים אלו. א', שמירה גדולה. ב', השגת התורה. ג', קדושה בבית מעין קדושת בית המקדש. בכל בית שמקיימים בו מצוות הצניעות כראוי, נזכר ונחשב כמשכן ומקדש, ונמשך על הבית ההוא השראת השכינה בהשראה גדולה, מעין מה שהיה במשכן ובבית המקדש. והבית ההוא שמור מכל רע. ומבית זה תצא תורה וגדולה, ובית זה נעשה מאושר מעל הכל, והמתבונן ושם לב, יוכל לראות ברור איך שהחוש מעיד שאלו הבתים שמקיימים את שלמות, הצניעות, בכל הידורה, שם רואים על פי רוב דרוב את הברכה, הנחת והעושר וההצלחה, ונחת מצאצאיהם יותר משאר בתים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.